התיאוריה אומרת שכל אדם שאנחנו רוצים להכיר בעולם נמצא במרחק 6 לחיצות ידיים מאיתנו. מה זה אומר? שחברה של הקולגה של השכנה, של הבוס, של החבר של גיסתכם, יכולה לקשר אתכם בדיוק לאדם שאתם צריכים. זה שיכול לשנות את עתידכם ואת עתיד הסטארט-אפ שלכם. איך יודעים מי החברים האלה? איפה לוחצים ידיים בכלל? ומה זה לחיצת יד בעידן של היום? קבלו כמה טיפים מאנשים שעושים את זה הכי טוב באקוסיסטם. הילה בקשי, יזמת וסלב הייטק. אני גיא קצוביץ', אני שותף בפיוז'ן. אנחנו אקסלרטור ומיקרו קרן השקעות פרסיד לסטארט-אפים ישראלים. אסף עזרא, מנכ"ל גרנולייט, ולאחרונה עשינו אקזיט לאינטל. נטוורקינג, כמו שאנחנו מגדירים אותו במסע של גרנולייט, היה סופר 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 משמעותי. בעצם סדר גודל של בין 30-50% מהזמן שלי בכל תקופה מסוימת הוקדש לפגישות מהסוג הזה. נטוורקינג בשבילי זה רשת קשרים שמתפתחת כל הזמן. אני עושה נטוורקינג ביום יום שלי בכל מקום, אפילו בבית קפה המקומי שלי, אפילו בנסיעה הקצרה שלי באוטובוס. נטוורקינג זה בעצם האומנות והיכולת שלי לבנות תשתית של קשרים ומעגלי השפעה, כדי להשיג את המטרות בין עם האישיות או העסקיות שלי לאורך זמן. נטוורקינג מבחינתי זה לא ללכת לאירועים ולחוץ ידיים ולהתערבב כמה שיותר. האמת היא שבמציאות אין כזה דבר פיצ'ין. יש לך 7 שניות לתפוס את האוזן של האדם שאיתו את מדברת. ולכן בהקשר הזה חשוב שלכל יזם ויזמת יהיה את בעצם כמה משפטים מאוד מדויקים לגבי מי הוא, מה הוא עושה ולמה הוא מעניין. בדרך כלל אחרי שאירוע נגמר, אני דואגת לעשות פולו-אפ עם אותם אנשים שפגשתי. במהלך האירוע אני דואגת לצלם את הטג של אותו אדם או להחליף לינקדין, ככה שיהיה לי מאוד קל לעשות פולו-אפ. אני משתדלת לעשות את זה ב-72 שעות הראשונות, כדי שהוא יזכור או היא תזכור על מה בדיוק מדובר ומי אני. זה מאפשר לייצר הזדמנויות ולייצר פולו-אפס. אני חושב שזאת המטרה המרכזית של האירועים האלה, ולא כמה שיותר לראות ולהיראות. זה רשת של כך ותן, או קחי ותני. הרבה פעמים צריך להבין מה אני יכול לעשות, או כמה אני יכול לעשות, וזה צריך לבוא באמת מרצון אמיתי, והצד השני יש לו את אותו רצון. אני שואלת, אני מקשיבה. אני שואלת בעיקר איך אני יכולה לעזור להם. לחשוב כל הזמן איך אני יכול לעזור, להתבונן על רשת הקשרים שלי ולראות מה אני יכול לתת להם, או אפילו לעזור לאנשים שאני פוגש דרך אנשים אחרים ברשת שלי. אנשים לא מבינים כמה מזל אתה צריך כשיש לך סטארט-אפ, אבל מזל בעצם מורכב מהסתברות כפול ההזדמנויות. אז אתה פשוט חייב לייצר כמה שיותר הזדמנויות כאלה. אם אתם עוד פה, כנראה שאתם יזמים, חושבים להיות יזמים או מתכננים לחשוב להיות יזמים. מה שאומר שאתם צריכים להתחיל ליצור את רשת הקשרים שלכם עכשיו. לא יודעים איפה להתחיל? בתגובות תמצאו הזמנה לאירוע. תתראה. נרשמתם לאירוע?